שלום לכל התלמידי איזי, ואנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 20 בפרק אנגלית 2 בבחינת אביב 2020. בואו נקרא. The third paragraph presents two birds that the great snap. אז בעצם אנחנו קוראים בהתחלה, there are not many birds that fly both far and fast, שבדרך כלל הם יכולות לעשות או את זה או את זה. יש לנו פה בעצם דוגמה אחת. So they flies very fast, but it can only maintain the speed for a very short distance. יש לנו פה עוד סוג של ציפור. Travels an extraordinary distance, as it migrates between the Arctic and the Antarctic. However, this flight takes several months. זאת אומרת שבעצם יש לנו פה שתי דוגמאות לציפורים שהן או עפות מהר, או שהן בעצם מגיעות למרחקים ארוכים. אין ביחד. ולכן התשובה הנכונה היא תשובה מספר 4, fly either farther or faster, אוקיי? זה הן בעצם החרטומיות הבינוניות. זה הכל.